שלום לכולם, כאן אום 1412 גיימינג, וברוכים הבאים ללא לימרון. והיום יש לנו כאן אורח, זה גב, והוא משחק בטופ. שלום. שלום לכולם. אוקיי, אז רון משחק ספורט, גב משחק טופ, ואני משחק ג'אנגל. אני רק מזהיר אתכם, זה לא עמדה חיפית. ואנחנו משחקים נגד אנשים עם רמות הרבה יותר גבוהות, אז זה הולך להיות כיף. נכון. רון, אתה יכול להישאר עוד קצת בשביל שאני לא אצטרך לבזבז סמייט? טוב, לא נורא, לא נורא. אני בסדר. אתה רואה. אוקיי. שונה מצפנת. בלו. כן, אני אעשה בלו. לא, אני חושב את הגדולים, כי הקטנים בבלו לא עושים כלום. עושים קצת, אבל לא עושים. הקטנים אפילו מרפאים אותי, אם אני אשאיר קטן אחד ואני אעמוד לידו, כי הוא ירפא אותי. הפסיבי של וורי כל כך אופי. הקטנים פשוט מרפאים אותי, בוא תרפא אותי. הוא פשוט מרפא אותי. תסתכלו על החיים שלי פה. זה לבזבז זמן, אז עדיף פשוט לשים מכה ראשונה ולהמשיך להילחם. אני רק רוצה להזהיר אתכם שרוב הפעמים אני במיד, אז הולך להיות לי משחק ארוך יחסית מורי, אבל... כן, בואו נראה מה יצא, כי אנחנו, כמו שאמרתי כבר קודם, משחקים נגד אנשים ברמות יותר גבוהות. אבל בא לקחתם. אולי הם רמות בשביל רון, אבל לא בשבילי ובשביל גב. אנחנו שחקנים יחסית חזקים. בוא נגיד המשחק הזה יהיה מעניין. המשחק הזה יהיה מעניין, כי סוף סוף רון מתמודד עם אנשים ברמה שלו. סך הכל, אני אוהב את כמות המיניונים שלי לעומת נאסוס, יש לי 11, ואני גם מנצח בחיים, וזה לא יש. לי יש אחד. טוב, תסתכל מי אתה, רון. אתה סופור. אבל שאני הכי שונא עם... עם נאסוס שהמכה שלו מכריעה אותו המכה הראשונה. זה כאילו הדבר הכי מעצבן בעולם. אני חושב שאחרי זה אני אצטרך לחזור, כי מתתי עכשיו. לא כמעט מתתי, אבל... עדיין איבדתי די חיים. יש לי טיפה לאגים, אבל... או, פסיפית כל כך חזקה. תסתכלו, אני מתרפא מהדבר הזה. שונאת הלהגים האלה, אבל זה לא אני כל כך אוהבת את הפסיבית של וורוז. אני התרפאתי לחיים שלושת רבעי מהדבר הזה מרבית לי. גדול. ג'ין קצת יותר טובה מה-ADC שלנו, אז נתתם את זה. בשלב 6 הוא כבר ימות, אז אני פשוט מחכה לשלב 6. אוקיי, לא, לא כי יש להם פה ג'אנגל. או שעושים אצלי... תרוץ, תשים את הקיו! יפה. הייתי חוזר אחורה לנו. סבבה, אני סבבה. לא, הבעיה היא שהייתי חייב לשים את הקיו בשביל לשרוד. בהתחלה. גם אני וגם שמנו את רוב השיקויים שלנו. למרות שאני התחלתי במשהו ממש שונה ממה שרוב הגרעינים מתחילים. טוב, אני אלה. אבל כן. יפה, המיד שלנו מנצח. המיד שלנו, פרסט בלאד עולה. זה ג'י סנפאי, זה אומר שהוא סנפאי...
צמחוני, או מה שזה לא אומר. סנפאי. Notice me, סנפאי. Please, סנפאי. Notice me, סנפאי. אני רק עובר. יום הטופ יחסית מנצח. הבעיה היא ש... שאני מפחד, אני דוחף מאוד, אז אני מפחד מרקסאי. חזרה הבאה אני אקנה וורד. בוא ראי דיסי שלי צריך לחזור. מיד. אה, שיט! נשאר לו איזה 100 חיים ואז הוא שם מיוחדת. טוב, ADC support, ADC support, מיד, גם. אוקיי, שתינו בזבזנו מיוחדת, אבל... אוקיי, רקסאי פה. אוי, ישו, אז הוא לא בא... אני אקח את זה. אוקיי. ואני אלך לכיוון Z, כי גם היא מגיעה. כן, וגם סונה. יחסית מנצח את הליין, שתינו בזבזנו מיוחדת, באתי להרוג אותו עם המיוחד שלי, הייתה מאוד אהודת. שתיים על אחד! יש לו 177 חיים, אז אני במצב מצוין יחסית. אני עושה לו דנייגל. יש לנו יותר ממש טוב. אני עושה לו דנייל לפארם, אבל יש לו בערך 20 חיים, אבל זהו. ו-WW Legend WWW שלום. Well, this is how we do it. אני מציע שתשים, נראה לי נכנסים וורד בדרגון. גם אני אחרי החזרה הזאת קונה כמה וורדים, אני לא אוהב את רקסאי. ועכשיו שאוף, לנס עושה טלפון. ואני אוהב לקנות וורדים, כי לקנות וורדים זה מדהים. כן, זה כן. וזה מה שאיזושהי טים באלפייס עושה, אז זה מה שאנחנו נעשה. טוב, אני הגנתי על המקום שלנו. קניתי וורד אחד ושתי שיקויים, ואני כבר קניתי את כל הדבר. את כל החדש. את חדש? אני עושה לו דנאי לפארם. בן אדם. לקחת לי את הג'אנגל, אני פשוט אהרוג אותו, כי יש לי כאן וורדים בכל מקום, ועבור רמה 6 אני אלוך. למרות שהמיוחדת שלו לא עושה כלום. שלוש עליי. שלוש עליי. שלוש על אחד, ויין ברכה. אני מצטער, הייתי שלוש על אחד. אני עושה לו דנאי ענקי לפארם, יש לו 42 ולי יש 60. בסך הכל אני במצב מצוין בטופליין. יש לי אותו כמות מינינים כמו ה-IDC שלנו. שזה מצוין. אנחנו לא במצב הכי טוב. אנחנו מצחים 3-2, הקאלי, או הקאלי צריכה להחזיר את זה עם הגנקים שלה. אם לא שמתי לב, רק למידים יש הריגות. כן, כי זה ממש חזק על קאלי, קיבל שתי הריגות מהקאלי. בודה טובה. כן, אבל הם עשו מלא גנקים בבוטום. מה שאני רוצה זה חצי, אני רוצה מאוד The Legend שנאסוס יקבל את הריגר ולאש. אני רק רוצה שנאסוס יקבל את הריגר בשביל שהוא יהיה הווילין, אבל אז בעוד הפעם הוא יקבל הריגר עליי. זה... למטבע יש שתי צדדים.
רגע, למה קניתי שיקויים? לא לקנות שיקויים, אף אחד לא אוהב שיקויים עם וורוויק. אתה וורוויק. אני יודע, למה קניתי שיקויים? מה אני יכול לקנות? כלום, האמת. האמת שאני יכול לקנות נעליים. נראה לי שאני אקנה נעליים. אני מבזבז כבר הזמן, יש לי מספיק כסף בשביל כמעט בשביל הרוביק קריסטל. אני אקנה פשוט הרוביק קריסטל, חסר לי חמש. אני הייתי קונה נעליים אם אני הייתי אתה, כי וורוויק צריך את המהירות. למה לעזאזל אני ממשיך ללכת מהמקום הזה? אני רוצה לקנות וורדים. אנחנו גם משחקים מול הקאלי, אז אני קונה פינק. כן, פינק. קניתי שתי פינקים. אני חוזרתי באחורה, אני לא רואה... אנחנו לא רואים את הקאלי. אני חושב שהיא תבוא אליי כרגע. אני לא בטוח, אבל אני חייב לשם וורד בטרייב בשביליים. הוורד הראשון שלי הולך להיגמר, ורק עוד 113 שניות יש לי טלפון. שוב אני 2 על 1, ושוב אני בורח על 0 חיים. חייב להפסיק. איזה אידיוט. אני מנצח את נאסוס רק מבוסס על כמות המיניונים שאני מחפיא. אין בעדמה. אבל הוא מצליח לחסות חלק מהמיניונים. עכשיו יש לי רק 17 יותר ש... למה לסונה? לא, אנחנו במצב גבוה. הקרב מולי באלף ונאסי שפעם המדבר ואין המסכנה, או לא, או לא, או לא עוד גנג ובוטום, הם עושים פוקוס ענקי אצלם בבוקס זה לא הדבר אבל אני יודע איך זה בבוקס פוקוס לא יעזור להם הבעיה היא שעכשיו הם בטקו בהריגות, למרות שאני מנצח תמיד את הטופ. לא כל כך רגיל להיות מיד שאני אומר, אבל אני מנצח תמיד. גם נאסוס מצליח לתפוס, אני מנצח רק ב-17. זה לא רע, אבל גם הסוסטיין של הנאסוס זה משהו הדבר שמאוד מעצבן. גם במיניונים אני מנצח, אבל הרי קיבלתי 5 מה-6, אז סך הכל... אני לא מצב טוב, עשו הרבה מאוד גיימים, עשו פוקוס בבוטום, ו-ADC שלי נורא חלש. אוקיי. לא נראה לי כלום. אבל... אבל הוא... נאסוס לא מצליח לעמוד בכמות המיניונים שלי. לא, הוא משחק בסדר. הבעיה שהוא חלש, הוא חלש בגלל שאין לו הריגות בכלל ולקבוצה שלהם כן יש. חייבים לזכור, הם עושים יותר מדי. שיט! תברח! אוקיי, אבות המפסידים. טוב, אני חושב שאני עובר קצת להבין את זה, אתה יודע? לך, אז אם אתה עושה את דאמג... תעשה אתה את הקרי למשחק. חוץ מזה. כן. אני אקח חפץ שייתן לי גם חיים וגם הבלתי פאור. שלי, אבל אני לא בטוח אם זה שווה עדיין. אוקיי, יש להם פה וורד. אם אתה רוצה עזרה, אני בא עוד שנייה. עזרה אני לא צריך, אני מפחיד אותו כל כך שהוא בתוך הפסל. לא, אני... דרגון. הוא ראה אותך, הוא ראה אותך, הוא ראה אותך. כן, נהרגתי את ה... זדמס, זדמס. זה היה שווה. אני לא מאמין, בגלל שעזבת את זה. לא עזבתי, המשכתי להרביץ.
ניסית לעשות מכה ראשונה. אני חוזר עכשיו. אה, דרייבן! זה דרייבן! עשינו כל כך הרבה גנגי... אה, הוא לא נותן לי לחזור, יאללה. הוא מבזבז לי עוד טיפה זמן, סבבה. אוקיי, עכשיו את די חזק. לא, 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 אני לא פה. יופי, אני חזרתי. אופס, כן, בטעות לחצתי על משהו לגמרי אחר. אני צריך עזרה, אני צריך עזרה, מישהו, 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 מישהו. שי, בטעות לחצתי על הכפתור הנכון ובזבזתי חיים. זה הצעצום. אני תמיד מתבלבל בין טלפורט לחיים. אני ונאסוס בקרב אחד על אחד שווה בטופ ליין. אין לי חיים, אני מצטער. מה זה זה? לא עוזר. קיבלתי את כל ההריגות שלי מזה שהאנשים מתו אחריי. בעיה. אני כל הזמן נשאר כחי ואז אני חייב להרוג אותם. אני אעשה ספליט פוש בטופ. טוב, סליחה, פשוט הסקייפ שלי כל הזמן מתחיל לרדת מנה לא להפריע וזה ממש מעצבן אותי. כן, גם התקשרו אליי. גם אליי. אוקיי, אבל... אוקיי, להיד איתי איזה רגע. אני ו... תעזרי לי, סיימי אותו. סוג של... אני סוג של מנצח, אבל היא עושה כל כך הרבה גנגים שכבר אי אפשר. זה... אין לי... יחתי. היא מפחיד את נאסוס. ג'ינקס חזקה, אבל זד עם 5, אז הוא יותר חזק. אני גם חזק יחסית. כן, 3 הריגות. הבוטום אתם דווקא מנצחים. אנחנו מנצחים, אנחנו מנצחים, כן. ג'ינקס חוצחת, מילינים! ניסית לקחת טיינק, סבור. גנבתי לחיים. גנבתי לחיים. יופי, אנחנו שתי צלים במיד בזכות שהקאלי הלכה אלינו. אני מנסה לעשות דנאי לנאסוס. כי יש לי דבר 30 יותר מיליונים. הוא מרביץ רק לי, תסתכלו כמה חיים הורידי וכמה חיים הרודתי לפסל. תסתכלו כמה חיים עשיתי טנק בשבילו מול הפסל. הפסל ירד מ-2000, זה כאילו 1800. וואו, אנחנו בבעיה רצינית. ג'ינק חוזקה מדי. אני עושה סנק. אני חושב לדעות שג'ינקס נהייתה חזקה רק בזכות הגנקים של המיד ושל הג'אנגל. כן. מי זה ששם כל הזמן וורדים כאלה? מי קנה את זה? לא מבין. היי, למה קנית את זה? זה לא בעיה, זה דווקא די יפה, זה דווקא די טוב. לדחוק מול נאסוס זה לא הדבר הכי קל. ואני מוריד לו חיים, אני מצליח להוריד אותו לאט לאט. יש לו בקושי 800 עכשיו. כמי בא? הרגת? כן. אל תדאגי, אני מגיע לך. די, כמות החיים שהוא מקבל חזרה. שיט, אני הרבצתי לו במקום למיניונים.
יאללה, אסתי טורי. שיט, לא נגמרו לי המאר. רקסאי המטומטם. אני עושה טנק לכל כך הרבה מהפסל, תסתכלו עדיין כמה חיים יש לי. אני עושה טנק לפסל, זה בעייתי, אבל... יאללה. חיים שלי אבל יורדים, ואני לא מצליח. לא מצליח לגמור את זה, את הדבר האחרון. גב, יש לך כבר... וואו, עדיין 0-0-0? וואו, לשניכם יש כל כך הרבה מיניונים. הם לא זזים, הם לא זזים מהמגרש שלהם. זה מגרש של מי שיהרוג ראשון. זה בדיוק, אבל אני רק לא רוצה שיעשו גנק אצלי. עכשיו זה הדבר שאני מבקש. אומר לא, אומר לא, אומר לא! אני לא ראיתי אותם! אני משחק משוגע, אני משחק משוגע. אני הולך על הסיכון. הייתי בלי להסתכל על גב. אוקיי, הרסת את הפסל. עכשיו תתחיל לעזור לך. אני לא יכול עליה, חייב לחזור קודם. הוא שם שיקויים, לי נגמרו שיקויים. זה משחק מעניין, בינתיים יכול ללכת לכל הצד. לגמרי. זה אחד מהמשחקים ש... זה משחק? למרות שאני לא טועה פליין רגיל, אבל זה אחד מהמשחקים הגדולים ביותר ש... לא הטובים שלי, אלא יותר המעניינים, אלה שהכי מעניינים, כי זה יכול ללכת לכל קבוצה, וזה הכי כיף שזה ככה. המשחק שלי, אני יודע, אני לא משחק הכי טוב בעולם. ברור שלא, אנחנו ברונזים. כן, ברונזים שמשחקים מול דיימונדים. כן, אני יחסית שמח עם מה שאני מקבל, למרות שהמיד הפסיד את עוד. אבל המיד שלנו דווקא דחף מאוד טוב עד עכשיו. היחיד פה שמשחק עם אנשים שהם בערך ברמה שלו, כאילו משלושתנו, זה רון, והוא ספורט. ויש לו לא את האדי הכי מוצלח, במיוחד שהמיד שלהם עושה הרבה גנקים. או, הנה המיד, אם מדברים על גנקים של המיד. דברים על השטן. הוא שם על המיוחדת, ועשו על הגנק. דרגון? דרגון, נראה לי זה הזמן. טוב, אני בא. אין לי עצה, כמעט רצחתי את רקסאי, אבל כנראה זה לא... אין כאן אף אחד, אין אמור פה, בוא. אני בא. ארתי. עשו קנק בשביל קנק. יופי, זה דזר לי בהתחלה עם בר 2 על 1, כמעט לגמרי רצחתי את רקסאי. הוא עזר לי, יוריד חצי מגיל. זהו, אני ניסחתי, אני 1-0-0. או לא. בשתיים על אחד אני גם הצלחתי להעיף מה... טוב, אני חושב שאני הגיע הזמן שאני אחזור. למרות שאני חייב להודות שיש לנו טיפה יותר סיכויים, כי הרסנו יותר פסלים. אבל פסלים קצת פחות בעיה, כי פסלים אפשר לעשות טובה. עומר אקסאי כאן. פוי. עומר, אני מצליח לברוח. זה דרס עוד פסל. זה דרס עוד... אה, לא, שיט, כמעט. אה? ברח. שם ראיתי. בוא הנה נקבע, בוא. אוקיי, תודה רבה על ההריגה. יש. יש לנו סכים גבוהים. ג'ינק שירתה את זה משם? כן, משם. אני ידעתי את זה. יש! וואו, היא יותר חזקה מג'ינקס! היא יותר חזקה מג'ינקס! סתכלו את החיים של הקל להורד את... כזה, אני הורד את הפסל. היא ככה חזקה ממש ממני. תסתכל אבל על המינים, יש לך 30 מינים יותר, עומר. כן. כמו שלגב יש... 40 יותר מינים. וגם הריגה ושתי פסלים. כן, כי אתם עומדים שם לבד. כשאתה מצאת את היתרון, נורא מדי. אתה לא עזר שם בטוב, זה הייתה טעות שלהם. זה בסדר, הם עשו לי גיימפ, אבל...
סבבה. שם חוזק כמוני. יש לי 218 מינינים ואף תשתי פסלים. אנחנו לגמרי מנצחים. לי הם לא הרצו עדיין פסל אחד. עדיין אבל המשחק על... ואני לוקח את נאסוס ואחד על אחד גם כן. למה אני חזק, אבל אני לא יכול... אני חייב לדעות שה-ADC שלי פחדן. שה-ADC שלי דווקא יצא על זה. גם פאנק שלי, אני אוהב סופורטים שיוצאים. אנחנו שתיים, יכלנו להיות שתיים על אחד. הקאלי הגיע אליי. עוד גיינג מבית היותר של הקאלי. גם אצלך, אצלי הרגע עשו ארבע. רואים באחד אחד אחד חוץ מזה גם גרמתי לכולם לבוא אליי כבר כמה פעמים רנדווין זה מוריד את זה הדבר שיכול להרוס לנו את המשחק זה הגנקים בהתחלת המשחק זה כן אם אנחנו למי אנחנו נפסד את זה די בגלל זה זה ויין טובה מאוד כן ויין חזקה אוי, איזה מזל, איזה מזל, הוא פסט על תוך הפסל, אני אמציא אותו. את ג'ינקסי לא לוקחת. אבל גב לוקח אותה עם אפס חיים. גם אם היה לה, תראה לה בהכר שובי אותה, אבל זה לא משנה, אני פשוט הייתי אקסר. צריך לפגוע מרחוק קצת יותר. כן, אני פשוט התקרבתי. אני בונה רנדווין, וזה לא יהיה לה זיכוי עליי עם הקריקים שלך. אחרי שאני קונה את הוורמוב דאמר. שימו כזה תמיד, בוא נחסל אותו. למה היא כל הזמן חוזרת? אני לא מבין את הקטע שלה. אני הטנק של הקבוצה? כן, אז מי יהיה? אני קניתי הבילד כבר בהתחלה. נכון, כן, אתה היית צריך את זה. הוא אבל גם נאסוס לא טיפה טנק, יש לו 300 ארמר. יש לו יותר ארמר ממני, אבל יש לי הרבה יותר חיים. גם יש לי לא מעט מג'יק רזיסט. אין. למה הם תמיד רק הולכים עליי? למה אבל? אני צריך לנסות את הסט החדש שאני רציתי לעשות. למה זד לא בא לעזור? לא יודע, זד פחדן. למה כל האנשים בדיימון פחדנים? אני מת. שום באיזה... זה בעיה דווקא, אבל... אל תדאגו עוד 50 שקל ואני מצליח כבר להרוס ממש. וואו, ואני לא מוריד חיים בשיט. האנשים האלה בדיימונד לא הרבה יותר טובים מהאנשים בברון. כן, זה דווקא מצחיק אותי, כאילו. כן, הם עשו תמיד. הם לא הרבה יותר טובים. יש אנשים בברון שמשחקים יותר טוב. כאילו, אני כן ניסחתי עם כל האופריות. וואו, סונה היא אחי. אוי לא, אוי לא. סונה היא האויבת שלי. לא. כי היא האחרונה שקיבלה הרגעה. כמה חיים, כמה חיים עלייך. שמו חיים, היא שמה חיים וזה אותה, הייתי שמה לי את זה. אני חוזרת, לא, אני לא יכולה לחזור. לא, אני לא מאמין! אני לא מאמין, 31 חיים. היה לו פחות אפילו. עוד פעם אני מושר. הרגתי בגלל הסיבוב שלי. שוב אני מושר. אני לא, הייתי צריכה מיוחד. אפילו להציל אותך. כן, באתי לשים מיוחד כדי להציל את עצמי לפני שאני מת. אבל יד. רצחנו תמיד, ועכשיו בזכות זה הם דוחפים בבוטום. כן, הבוטום מצליח, אנחנו עצרנו אותה מספיק זמן. אני חושב שאני אקנה את זה ו... נאסוס. אני לא יודע מה הדבר הבא, אני חושב שאני אקנה את זה. למרות שזה לא הדבר הכי מתאים לגארן, הוא קשה להגיד דווקא. זה או שאני אקנה את
סאנפייר קייפ, אני מתלבט, סאנפייר קייפ? לא, אני אקח סאנפייר קייפ כי אני רוצה להיות עוד טנקי. אני בבוטום, אני בבוטום, אני מוכן בבוטום. אני רוצה להיות חזק על ג'ינקס. אוש, הוא שם מיוחד, זה סיום מיוחד. אני רק מקווה שאני שורד עם שתיים. אתה לא תשרוד. שתי מיוחדות. אתה לא יודע, וואו, אין סיכוי שאני שורד. הם עזבו אותך! הם עדיין הופיעו לך, אני פשוט... הם עזבו אותך לכמה שאתה לסרונה. זה גליץ', זה גליץ'. אני שורד אבל. מכה ראשונה שלי מה... זה ממש השמטם, הם הסיקו לרדוף אחריך, זה הייתה טעות שלך. לא, הם המשיכו. או, יש. לא, מה שקרה בסוף זה גם אני. אותו כמות שהם הסיקו. בוא לשיח, אנחנו נהרוג אותם. בוא לשיח. אני גם חזק עליה. אני גם חזק עליה. היא שמה וורד אבל. בואי. יש לי אנטי וורד, אל תקפוץ לאויב שאתה הרבה יותר מהיר מאיתנו. זה היה רק להתחיל. אבל יש כזה דבר, הקלי שהיא מהירה, ובגלל זה... מה קורה לנו? הקלי הם יותר מדי קפיד, אין לנו מה לעשות. למה אני? עזבו אותי! למה אני? למה לא הלכתם על זד? למה אותי? אני משנה את הסט שלי טיפה. רציתי לקנות משהו אחד, אבל כי אני רואה את הקלי כאויבת גדולה, אני קונה את ה... וואו, איך ויין פתאום הפכה את הגלגל, עכשיו היא הכי חזקה שלנו. כן, אוהב, אתה חופה לי להיות כל כך שם לאצטונה. אין לך סיכוי עכשיו אבל. מיוחדת אחת, מיוחדת אחת, והייתי רוצה אצטונה. אצטונה, בבקשה, תחזרי אליי. אין לך רוב הריגות עכשיו, תשתגר לבוטום. איך הייתי שיגור מקודם? זה עשה שכולם ירדפו אחריי. בסדר, יש לנו סיכוי, אני הולך בדרך העמיד. צריך לרצת להרוס את העמיד, לטופ יש... לא, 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 אנחנו צריכים שכולנו נהיה ביחד, חכה, חכה. לאט לאט, נדחוף עם המידים. עוד מיד, חכו עם זה. גב, אני בינתיים הלכתי להרוס את האלה שלו. היי, אני בדיוק הלכתי למקום הזה בשביל להרוס אותם. לא משנה, כל עוד אנחנו הורסים את שאר האזורים שלהם, אנחנו סבבה. אני בטוח בזה שאם נלך שלושתנו עכשיו, אם עושים את שלושת... זה כמעט 100% ניצחון אם עושים את שלושת ה... ארבעתנו, אבל בוא נהרוס את המיניונים בדרך. אם לנו יהיה מיניונים טובים... לשנייה חשבתי שהם... בשיחה אחת טובה והיא מתה. איי! שום בעיה, ניתן. לכו אחורה. אבל גם לכל טנק יש הקדמה קטנה. שמו עליי יותר מדי מיוחדות, שונה הקפיאה אותי באמצע. יותר מדי עליי, יותר מדי עליי, יותר מדי עליי. סגרו לי כבר להיות לברוח. אוו, ויין לא עוזרת לנו, זה בעיה. ויין הולכת לבד, אי אפשר לנצח ככה. ויין הולכת לבד, אין לנו סיכוי לנצח. ויין כל הזמן הולך לבד. שום בעיה. שום בעיה. לא, זה כאילו, אנחנו עדיין מנצחים, אני חושב. יש להם חצי פסל, ועוד חצי פסל, וטוב, ש... עם כל האמת, זה עד כמה שדחפתי מצוין, והרסתי מצוין, עזבתי את זה, עד ממש סוף המשחק. אתה יודע שהפסל כבר רוב סיכוי מתרפק כמעט לחיים מלאים. איזה זה? לא, אחר. זה תמיד היה חיים מלאים. אני לא טנקים, אני מדהים אותי איך שנעשו טיפה יותר טנקים ממני. אבל לי אין את הרונים לטנק, יש לי רונים לאבילי פאוור והטאק דאמג' כי זה מה שאני הרוב משחק. אני צריך ממש לעבוד על הרונים שלי כי הם ממש עלובים. גם שלי אני צריך לשנות אותם טיפה. הרונים שלי חזקים. אני רב לא זה משחק ממש מעניין שסוף. מה זאת אומרת אני צריך? מה זאת אומרת אני צריך לשנות אותה? אוח, יפה. טנק לפסל. לול. לא משנה, היא חזקה מספיק. בוא, בוא. בוא מכות! תברח, תברח! לא, אני לא מאמין, לא הספקתי לשים את המכה, אם הייתי שם את המכה הייתי אוהב. בשבילי לא עושה לך, אני נתתי לך לשרוד עוד טיפה, אבל קיוויתי שאתה זה יספיק. אל תדאג לי, אני סתם. אז עדיין אוהבים לי ו...
אוקיי, אז זה המשחק, נקווה שנהנתם, תעשו לייק, סאבסקרייב ו... אני יודע שכולנו נהננו, זה אחד מהמשחקים הכי כיפים שלי, כי אני ממש... כן, אני נהניתי מהמשחק הזה ממש. טוב, ביי, נתראה בפעם הבאה. ביי. ביי. ביי.